ברשותכם אני רוצה להרחיב קצת יותר בנושא הזה של הזמן, התארכות הזמן, בגלל שזה הדבר שהכי פחות מובן בדרך כלל. כי אני אפילו אתן דוגמה בעניין של התארכות הזמן כדי להביא את המושג הזה יותר, כי באופן טבעי כשמדובר לדוגמה על התקצרות האורך, כן, אז הצופה מכדור הארץ רואה את נוסע בחלל במהירות 240,000 קילומטר לשנייה, שהאורך שלו התקצר, נניח אם הוא היה לצורך העניין 1.80 מטר, עכשיו הוא 1.70 מטר. זה דברים מובנים, כן? מה המשמעות של התקצרות האורך? במקום 180 סנטימטר, עכשיו הוא 170 סנטימטר בגובה. עכשיו אותו דבר לגבי המשקל. זאת אומרת, הצופה מכדור הארץ, כן, אותו אדם ששקל 100 קילוגרם, בוא נאמר, אם היה לו איזשהו אמצעי למדוד את המשקל שלו, את המשקל של הטס בכלל במהירות 240,000 קילומטר לשעה, הוא מגלה שהמשקל שלו הוא בעצם 166 קילוגרם. כן? איכשהו, לא יודע מה. איכשהו, אמצעי כלשהו למדוד את המשקל, הוא היה שוקל את הנוסע בחלל במהירות 240 קילומטר לשנייה, שהוא שוקל במקום 100 קילוגרם, 166 קילוגרם. עכשיו, אותו כנ"ל בקשר למהירות לצורך העניין. כן, הוא רואה, נניח שדרך העניין שלו יש לו איזשהו גלאי מהירות כלשהו. עם הגלאי מהירות הוא מגלה שאדם טס בכלל במהירות 240 קילומטר לשנייה, בעוד שאם לצורך העניין יכולנו לבנות באופן תיאורטי איזשהו חללית שיכול לנסוע בקו ישר, כן, אז כל האמצעים הטכנולוגיים כך לבנות איזשהו, נאמר, משהו שדומה למטוס, כן, אז בדיוק כמו שהיום אדם שנוסע ב-1000 קמ"ש עם מטוס שנע בקו ישר הוא לא מרגיש דבר, אותו דבר גם אם באמצעים טכנולוגיים יכלו לבנות איזשהו כלי טיסה שנוסע בקו ישר, הוא לא מרגיש דבר. למרות שהוא נוסע ב-240,000 קמ"ש, אבל שוב פעם, בואו לא ניכנס לזה. אנחנו מבינים את המשמעות, ההבדלים האלה. יכול להיות שמדובר במרחב מסה ומהירות. אבל בקשר לזמן, התארכות הזמן זה משהו שהוא, כן, אורך, יודעים מה זה אורך, כן, משקל, כן, אדם שמן לאדם הזה. מהירות, כן, מכונית שנוסעת 10 קמ"ש, מכונית שנוסעת 100 קמ"ש, כן, זה דברים שמובנים. אבל בקשר להתארכות הזמן, אני חושב שצריך להעביר את זה יותר טוב. עכשיו אני אתן דוגמה. נניח שניקח את אותם שני תאומים זהים, שממש הם היו צריכים גם נאמר למות באותו רגע, כן? אז איך אני, על שניהם באופן, הייתי אומר, אדם שחי באורח חיים ממוצע, הלב שלו פועם 6 מיליון פעימות עד שהוא מת, כן? מגיל 0 עד שהוא מת, אדם באורח חיים ממוצע, הלב שלו פועל 6 מיליון פעימות, נניח אולי 70 שנה, אני לא יודע בדיוק כמה, אבל זה בערך פחות או יותר מספר פעימות הלב עד שאדם מת, אם הוא חי חיים ממוצעים. בוא נניח 70 שנה. זאת אומרת, אותם שני תאומים זהים, שתיהם היו צריכים אצל שלהם, הלב היה צריך לפעום בדיוק 6 מיליון פעמים, כן, כל המחזור. מה זה פעימה? זה כל המחזור של אדם, כן, הלב
שולח דם לכל האזורים בגוף, כן? אז זה מתכנס ועוד הפעם שולח וכו' וכו'. 6 מיליון פעמים כאלה, שניהם היו צריכים בדיוק, הלב של שניהם היה צריך לפעום 6 מיליון פעמים לאורך כל החיים שלהם, והיו מתים בדיוק באותו רגע. כי הם נניח תאומים זהים, וככה נקבע. כן? כן, תיאורטית שניהם, הלב של שניהם היה צריך לפעום בדיוק 6 מיליון פעמים לאורך כל החיים. עד בפעימה 6 מיליון הם היו צריכים למות. כן? אז כל עוד שנמצאים באותה מערכת ייחוס, כן? אותו דבר. הלב שלהם פועל בדיוק באותו קצב. אפילו אין הבדל מבחינת המחזוריות, כן? שניהם נניח איזשהו סינוס מסוים, שני הסינוסים האלה זהים. אין הבדל במחזוריות הזאת של הפעילות, אלא שניהם בדיוק אותו מספר פעמים. בדיוק אותו קצב, בדיוק, כן? מתי שאדם זורם לתוך הלב, בדיוק אותו זמן, גם אדם שלא זורם לתוך הלב, באותו דבר, כן? שהלב מזרים, כמו משאבה, את הדם לאיברים של הגוף, זה בדיוק באותו זמן. אין הבדל מבחינת, נניח, כן, כמו שיש הבדל יכול להיות שתי מחזורים זהים, אבל הבדל מבחינת, בוא נאמר, זה סינוס וזה סינוס, או שיכול להיות שהם באותו דבר, או שיכול להיות שאחד מפגר אחרי השני. נניח שאין פיגור, שניהם זהים. כן? אז כל עוד שהם נמצאים על כדור הארץ, אז הכל היה זהה ב100%. אבל נקודה היא שבגלל שהזמן הוא יחסי, ובמערכות ייחוס שונות, כן, הערך שלו הוא שונה, או קצב שלו הוא שונה. כן? קצב זרימת הזמן במערכת, בשתי מערכות ייחוס, שהן, כן, בעצם שונים על שני מערכות ייחוס, כן, זה ברור שהן שונות, כן, בשתי מערכות ייחוס, כן, שונות, בעצם הקצב הוא שונה. כיוון שהקצב זרימת הדם בשתי מערכות שונות הוא שונה, וכשאני נמצא במערכת שנעה במהירות שהיא, אנחנו צריכים לנהל 240,000 קילומטר לשנייה, כן, אז הזמן בעצם מאט, כן, את קצב הזרימה שלו. כן? ואז, באופן תיאורטי, נניח, אם אצל האח שנוסע במהירות 240,000 קילומטר לשנייה, הלב עשה פעימה אחת, אצל האח התאום על כדור הארץ, הלב עשה כבר 10 פעימות. כן? זה בדיוק מה שקורה בפועל. עכשיו, זה קורה בפועל לא בגלל עניין פיזיולוגי, אלא בגלל שהזמן עצמו, אצל האח שנע במהירות קרובה למהירות האור, זורם יותר לאט, וזה, כמו שאמרתי קודם, גם קצב פעימות הלב הוא יותר איטי. כן, נניח הלב של, אם הלב של האדם שנע במהירות 240,000 קילומטר לשנייה, פועל 100 פעימות לדקה, אז הלב של האדם, אחרי התאום שנמצא בגלוס, פועל 10 פעימות לדקה. זה בדיוק, ולא בגלל שהלב, נניח, שהלחץ דם של אותו אדם שנמצא בחלל עלה, ובגלל זה גם קצב פעימות הלב התחיל, כן, בגלל לחץ דם גבוה משהו כזה, או הוא מתרגש או משהו כזה, ובגלל זה קצב זרימת האדם התחיל לגדול, אלא פשוט בגלל שהזמן אצלו התארך. הזמן אצלו התארך. מהטעם הזה. אז אם, ולכן, יוצא שבאופן טריוויאלי, כן? אנחנו צריכים לספור עד 6 מיליון. שהוא, לצורך העניין, עשה כבר 6 מיליון פעימות, נניח, אחיו
התאום עשה רק 600,000 פעימות. ואז יוצא שבאופן תיאורטי, שהוא יחזור כבר לאותה מערכת ייחוס של אחיו התאום, הוא יצא את אחיו זקן, מת כבר, כי הוא כבר עשה את 6 מיליון פעימות. ואצלו יש לו רק 600,000. אבל זה לא בגלל שהלב של האדם שנמצא במהירות 200 נע בקצב יותר מהיר מבחינה פיזיולוגית, אלא בגלל שהזמן נע בקצב יותר איטי. פה הדגש. כן? זה כל הנקודה. הזמן נע בקצב יותר איטי, ולכן הוא עדיין לא ישלים את 6 מיליון פעימות שלו. בגלל שהוא לא ישלים את 6 מיליון פעימות שלו, הוא עדיין ב-600,000 פעימות. הוא עשה רק 10% מהפעימות הלב של אחיו שכבר נניח מת, כי הוא השלים את 6 מיליון פעימות. הוא השלים את 6 מיליון פעימות. יש לו 2 מערכות ייחוס שונות, שבשניהם קצב זרימת הזמן הוא שונה. בכדור הארץ קצב זרימת הזמן הוא הרבה יותר מהיר מאשר אצל הנוסע בחלל. בגלל זה, בכדור הארץ הוא כבר השלים את 6 מיליון פעימות, זהו. הזמן זרם יותר מהר. ולכן כשהוא חוזר כבר, הוא נמצא באותה מערכת ייחוס של אחיו, התאום, הוא יכול למצוא את אחיו זקן מאוד, כבר מת, כי הוא השלים את 6 מיליון פעימות שלו. הוא השלים, בעוד שהוא עשה כבר רק את הפעימה 600,000. פה בעצם נעוץ כל העניין, ופה כבר אני נתתי דוגמה מוחשית שבעצם הבהירה בצורה ברורה ביותר את המשמעות של התארכות הזמן. כי קצב זרימת הזמן הוא יותר איטי אצל הנוסע בחלל. כן? זה 2 מערכות ייחוס שונות. בקצב זרימת הזמן אצל מי שנוסע במהירות קרובה למוטור הוא יותר איטי. הוא לא ישלים את 6 מיליון פעימות שלו. הוא הגיע לאותו מערכת ייחוס של אחיו רק אחרי 600,000 פעימות. הפעימות נעשו בקצב יותר איטי בגלל שהזמן זרם יותר איטי. כן? כאילו קצב פעימות הלב מותאם גם לקצב זרימת הזמן. לכן הוא כשלעצמו מצד אחד לא מרגיש, אבל כשהוא חוזר לאותה מערכת ייחוס של אחיו, רואים את ההבדל. כי הוא כבר סיים 6 מיליון פעימות וכבר מת לצורך העניין, והוא עדיין עשה רק 600,000. מפה נובע העניין, פה כבר נתתי דוגמה מוחשית שהעבירה את העניין של התארכות הזמן. זה ממש, לדעתי, העביר את העניין. כן, 3 המושגים האחרים, מסה, מרחב ומשקל, כן, מסה, מרחב ומהירות, זה אני חושב יותר ברור, יותר קל להבין את זה, אבל העניין של התארכות הזמן, לדעתי, מובהרת בצורה הטובה ביותר, עם האחרים התאומים הזהים, ועם העניין של קצב פעימות הלב. אני חושב שזה בדיוק הנקודה שרציתי להתייחס אליה, עניין של התארכות הזמן. בדוגמה הזאת אני חושב שהדברים הרבה יותר ברורים. זהו.